היי, קוראים לי חן שלמה, אני אמא של תבל שלמה. אני רוצה להגיד כמה מילים טובות על גן הגס עם הגננת אורית בוסקילה. באמת זכינו בגננת מדהימה וצוות מדהים. הצוות כל כך מסור, כל כך מסורות לילדים ומשקיעות ומקצועיות מאוד במה שהן עושות ונותנות את כל כולן לילדים. אני ממש מרגישה את ההשקעה על הבנות שלי. תמיד יש לי למי לפנות, עם מי לדבר. אני בעצמי בתור ילדה הייתי תלמידה בגן הזה, ואורית הייתה הגננת שלי, וגם בתור ילדה זכור לי היחס החם והאוהב. הצוות כל כך חם, אוהב ומסור ומשקיע בילדים, שזה באמת רק להודות אלף פעם לאלוקים ששלח לנו צוות וגננת כל כך מסורות וטובות וחמות ואוהבות, ופשוט תודה רבה על הכל. תודה.